הנושא שעליו אני רוצה לדבר זה הנושא של משחקונים. הייתי שחקן ואימנתי ותמיד השתדלתי להעביר את רוב הנושאים שאפשר דרך משחקים. מה שאני אראה לכם כאן היום בעצם זה איך דרך משחקונים אתה מכניס דפוסי משחק, תבניות, פילוסופיה, עקרונות משחק, עוד דברים שאתה רוצה להטמיע בקבוצה, דרך משחקים. היתרון במשחקים, לא צריך להגיד לכם, תנועה, השחקנים אוהבים את זה, הרבה נגיעות בכדור, שיפור של הטכניקה, ואם אתם חושבים שאי אפשר ללמד גם טקטיקה דרך המשחקונים האלה, אני מקווה שאחרי שאני אראה לכם כאן דברים מסוימים, אז תראו שגם טקטיקה אפשר ללמד דרך המשחקונים האלה. כמובן, שבמשחקונים יש לנו גם את האימון המנטלי, אנחנו רואים את היכולות של שחקנים להתמודד עם קשיים, פיגור וכדומה, את היכולת הקבוצתית, את המנהיגות, את כל הדברים האלה, שחקנים שנותנים הכל, ווינרים וכדומה, והצד ההפוך של זה. אז אני מדגיש שוב, מכיוון שיש כאן כמה ניידים מול העיניים שלי, בבקשה, שימו אותם בכיס ולהשתיק אותם, ואנחנו נתחיל במשחקון שהוא בעצם הכנה לאימון. סוף חימום, אנחנו עוברים למשחקון, שתי קבוצות, כאשר, שימו לב, חבר'ה, הכתומים מסתדרים כאן, צהובים מסתדרים פה, רואים את הריבוע הזה, תסתדרו כאן מסביב, כמו 5-על-2, 3 שחקנים מהכתומים, בואו לכאן, לחלק הזה, אתם מנסים לזכות בכדור, צהובים, אתם מניעים את הכדור בריבוע, בלי שהוא יצא, אוקיי? אתם כתומים, מנסים לזכות בכדור, בסדר? עכשיו שימו לב, כתומים, אם זכיתם בכדור, השתלטתם עליו, ואתם מעבירים אותו לחברים שלכם כאן, 3 מהצהובים עוברים לכאן ועושים אותו דבר בצד הזה. אוקיי? נגיע בכדור, אתם מחכים לכדור שעובר אליכם, קדימה, תתחיל לשחק. עכשיו, אם הם השלושה שבאמצע מצליחים להעיף בנגיעה בכדור, מכיוון שהוא נגע 2, אנחנו נספור את זה עברו 3 לכאן, הכתומים עוברים לכאן, עכשיו אתם משחקים פה. נגיעה נגד 3, תעביר כדור! יותר מהר. עצור רגע, עצור. כתומים, כשחטפו את הכדור, מה הייתם צריכים לעשות? להתנפל מיד בעיבוד הכדור כדי שהם לא יעבירו אותו, בסדר? תמשיך. נקודה 1 זה לחץ בעיבוד כדור. נושא שאנחנו רוצים להטמיע בשחקנים, יש את זה במשחקון, אוקיי? מצוין, יפה. וכדור עבר, ושחק. כדור זז, 3 אחרים. להקפיד ש3 אחרים עוברים, כדי שלא יהיו כל פעם אותם ה3 האלה. אוקיי. עצור, עצור. שימו לב. פרט לזה שה3 יכולים לזכות בכדור ולהעביר אותו, אם נגעתם בכדור או שהם העיפו כדור החוצה, יש להם נקודה. 3 כאלה הם גם עוברים לשם. בסדר? הלאה, שחק. עכשיו, פה, בתרגיל הזה, כמובן, מסבירים ל3 איך לוחצים נכון, 2 קווים, התנפלות על הכדור, זה נקודה, זה 2, הלאה, כדור עובר. 3 אחרים, להקפיד ש3 אחרים עוברים. יפה, מצוין. כן, טוב מאוד, עבור. בינתיים יש פה רק מעברים, אין... זה נקודה. הלאה, אם אתם מגיעים ל3 נקודות כאלה, כדור עובר. עכשיו, כן, תן לי כדור. תן לי כדור. עצור, עצור רגע, עצור. אוקיי. בהנחה שמכירים את התרגיל הזה, בשלב הבא, מה שאנחנו עושים, אתם ממשיכים שמה, כמה נקודות יש לכם? 2. אוקיי, כשהם יגיעו ל3 הם עוברים. בינתיים, אתם פה, קח כדור ביד, שימו לב, בשלב ראשון, קבוצה אחת ממתינה, קשר עין מתי מגיע הכדור, אתם יכולים לעשות איתם תרגילים כחלק מחימום או תנועתיות, מאמן הכושר יכול לעשות את זה, או מה שאנחנו נעשה עכשיו, אתם מתמסרים ביד, באוויר, קשר עין עם הכדור שלכם, וקשר עין לכאן אם הכדור מגיע. תהיו ערניים ושימו לב, התמצאות במרחב לשני הצדדים. תמשיכו, קדימה.
קח כדור, הנה, שחק. הלאה. ממשיכים, אתם כדור ביד, קשר עין לכאן. שימו לב, אתם צריכים לראות כל מה שקורה. התמצאות במרחב, ראיית כל התמונה. הם גם מחזיקים כדור ביד. תעביר, טוב מאוד הלחץ, יפה. לחץ בעיבוד כדור, התחילו לעשות. כמה נקודות? 3. עבור לכאן, 3 אחרים. הוריד כדור לרגל. אתם כדור ביד שלא ייפול. יש לכם עוד מאמן שוערים, מאמן כושר, הוא בצד אחד, אתם בצד עם הכדור, בסדר? כדי לשלוט בכל מה שקורה. כמובן שחוץ ממסירות ביד, אפשר לעשות עוד דברים, מסירות מהאוויר עם הרגל, בראש, כל מיני דברים כאלה, אבל שיהיה משולב. תמי, כדור ביד, הלאה, ולהיות בתנועה, לא להישאר במקום. קחו כדור. אוקיי, עצור, תודה רבה. חן, סדר אותם במגרש פה. לתת לקבוצה שעומדת ומחכה כביכול איזושהי פעילות, ואז אתם מרוויחים תנועתיות, ראיית כל התמונה וערנות כדי לקבל את הכדור אם הוא עובר מצד לצד. התרגיל הזה, כשעושים אותו אחרי כמה פעמים, הם משפרים ועושים אותו בצורה נהדרת. כאן לא ראינו מספיק את הסוויץ' הזה, אבל כשהם מבינים מה הם צריכים לעשות, אז יש סוויץ' בעיבוד כדור בצורה טובה. המשחק הבא הוא משחק על 2 שערים, 2 קבוצות, כשהמטרה שלו שיפור הנעת הכדור. בכלל, 2 המשחקים הבאים שאני אראה, אלה משחקים לשיפור הנעת הכדור, 2 ממדים, האופקי והאנכי, הרוחב והעומק. כאשר, שימו לב, שומעים אותי חבר'ה? יש לכם פה רצועות אורך, בסדר? אני עומד עכשיו בתוך רצועה 2, כאן רצועה 1, 3, 4, 5, רואים? יופי, צהובים, תוקפים לשער הזה, כתומים לשער הזה. שימו לב, יש לכם 3 נגיעות, כן? לכל שחקן. אבל כל קבוצה יכולה לעשות ברצועה אחת לא יותר מ2 מסירות. מסרת לו והוא מסר לך, אתם חייבים לעבור לרצועה אחרת. יש? תתחיל משחק. הלאה, שחק. עד 3 נגיעות, יפה. כן, זה 1, עבור צד, יפה. טוב הניסיון להעביר צד, בסדר גמור. זה 1, כדור הולך הצידה, יפה. הלאה, שחק. אאוט, יצא. חבר'ה, לשמור על הכללים. יצא, שחק, אאוט כתום. הלאה, התחילו להזיז את הכדור, מהר. יפה, הכדור זז מרצועה לרצועה, כן? אם יוצא לאאוט, שוער מוציא ובמהירות. הלאה, שוער מוציא. הלאה, תן לו גול. צא משם, עכשיו זה הזמן להחליף צד. כן, יפה. טוב מאוד בנגיעה, מצוין, זה המשחק הבא. איך? ראש למעלה, פחות נגיעות. הלאה, 1, 2, אוקיי. קודם כל, מימד הרוחב בהנעת הכדור. כמובן שכשמשחקים בצד אחד, עד 2 מסירות, אפשר לעשות את זה דרך אגב 3 מסירות, תלוי בגיל, תלוי ברמת הקושי, באיזה שלב של העונה וכדומה, ואז
אתה יכול לעשות 3 מסירות. המטרה שכשמניעים את הכדור בצד אחד, יהיה מעבר צד. המטרה שכדור יזוז דרך שחקני ביניים או בכדור ארוך אחד. כמובן שיש כאן 5 רצועות, אתם יכולים להגביל. נניח שאחרי שהם מכירים את התרגיל בשלב שני, שיחקו בשתי הרצועות האלה, חייבים להעביר צד לצד השני. המטרה, שוב, גיוון המשחק, העברת צד, זיהוי המצב שבו אנחנו מניעים את הכדור בצד אחד, והמצב שבו צריך לעבור לצד שני. זה כמובן עניין של אימון וזמן. אוקיי, אנחנו ממשיכים, שחק. שחק, קדימה. הלאה, להשתלט. חבר'ה, לשפר את הטכניקה, אתם כבר חמים. להשתלט על כדור כזה, שחק במהירות. הלאה, צהובים להגיב, להתחיל לעשות הגנה. שחק, שחק. בוא לקבל, בוא לקבל. תנו לו אופציה. הלאה, ותגיב, תגיב, תלחץ אותו. קודם עשינו את זה, תביא את זה למשחק. לחץ בעיבוד כדור מיד. יפה, החלפת צעד, מצוין. אוקיי, עצור. אוקיי. מה חסר לנו כאן במשחק הזה? מה חסר? גולים. גולים. אז כמובן, זה הדגמה עם כל הקבוצה, זה הדגמה בשבילכם. בעיקרון, משחק שנגמר 0-0, אמנם פה שיחקנו פחות מ10 דקות, אבל משחק פנימי באימון שנגמר ב-0-0, זה כישלון של המאמן. תיצרו משחקים שיהיו בהם גולים, שיגיעו לתרגולים מול השאר, שיגיעו להזדמנויות, שתהיה המסירה האחרונה, בישולים וכל מה שצריך. ברמות הגבוהות, אני אומר לכם, בכל נבחרות ישראל, בכל הגילאים, יש לנו בעיה של ניצול מצבים, ואתם ואנחנו אחראים לזה שבאימון הם יעבדו יותר מול השאר, בתרגילים ובמשחקים, יגיעו להזדמנויות ויסיימו את זה כמו שצריך. כי זה אחת הבעיות שאנחנו כולנו חייבים לשפר. אוקיי? המשחק הוא, תוציא בבקשה כדור, נגיעות חופשי. רצועת רוחב אפשר לעבור בנגיעה בלבד. בסדר? תן כדור, לך 2 מטר אחורה, תן לו מסירה. אם אתה רוצה למסור את הכדור לכאן, אתה יכול לעשות את זה בנגיעה. בסדר? קדימה, שימו לב למשחק הזה. שימו לב למשחק הזה, משמעותי מאוד. אני עושה אותו המון בקבוצות, בנבחרות, איפה שרק אפשר. קדימה, שחק. הלאה, צהובים, עשו הגנה. כן, זה בנגיעה, יפה. שחק, הכניס כדור, שחק, שחק. שוער מוציא כדור. עצור רגע. שימו לב, בכדורגל, כל הנושא של המעברים הוא משמעותי. תכף נתייחס לזה פה במשחק ובמשחקים הנוספים שנעשה. כשיש אאוט ואנחנו מוותרים על האאוט והכדור יוצא דרך שוער, זה מיד מעברים. סוויץ' מהיר מחייב את השחקנים לעשות את הסוויץ' הזה גם במשחק. הלאה, שחק. שחק, שחק! תגיב, תעשה הגנה, מצוין! בראבו! חבר'ה, כפיים! למה כפיים? עצור רגע. כי גם היה גול, וגם הגול הגיע אחרי עומק בנגיעה. אוקיי, הבישול היה בנגיעה, זאת הרצועה, שפו לכתומים, 1-0. אם אתם רוצים, תנו להם 2. על הביצוע, הסיום בנגיעה והעומק בנגיעה. שחק. כן, תוזיז את הדמות שמה. כן, שחק, יפה. הלאה, ויופי התגובה, טוב מאוד התגובה, כתומים. עצור. למה שרקתי? העומק לא היה בנגיעה. חזור חזרה, שחק. שימו לב, תכף אני אעצור בנקודה משמעותית, אז תסתכלו על כל מה שקורה, ואז אני אעצור בשנייה הרלוונטית. הלאה, שחק, הוציא כדור, בוא לקבל, בלמים. כן. אוקיי, ליאם היה בסדר, פתחת זווית, ניסית לתת בנגיעה יפה.
כן, מצוין. עצור, עצור, עצור. מה שמך? אתה, שמה. עם הזקנקן הצרפתי. איך? חנניה, מעולה. למה? הוא עשה את מה שרציתי לעצור כדי להראות לכם. זה הפתיחת זווית, בסדר? עמוד פה. חנניה קיבל את הכדור. עמוד שמה. קיבל את הכדור, תן לי מסירה. פתח זווית, הרים ראש, ואז נתן בנגיעה. זה בעצם מה שהמשחק הזה עושה. החל מההגנה לקשרים, מהקשרים להתקפה. פתיחת זווית, תרים ראש כדי שתכין את אופציית המסירה לפני כן, ואז יבוא עומק בנגיעה. היה יפה מאוד. עכשיו אני יכול להגיד להם שהעומק בנגיעה הם ביישנים, לא שאלו אותי. תן לי כדור. ליאם, מה רצית לשאול? אם אתה יכול למסור מכאן לרצועה הקדמית. אם זה בנגיעה, הוא יכול. זאת אומרת, מרצועה 2 ל-5 אפשר בנגיעה, זה בסדר. יש? שחק מכאן, הלאה. הלאה, תלחץ, צהובים. כן. חבר'ה, שינוי בחוקה. אסור למסור לשוער. זה משהו חדש, תתחיל משם. הלאה, שוער עם הרגל. שחק. הלאה, כן. יפה מאוד, הרמת הראש, רק דייק במסירה. הייתה פה הרמת ראש, הכין את הגוף טוב, אבל לדייק במסירה. שחק. מצוין. יופי. פעמיים, אחד אחרי השני. עצור. פעמיים עשיתם את זה יפה, אתה עברת את הרצועה של ה-16 בכדרור. כדור עובר. יפה מאוד, שתי המסירות כאן. הלאה, שחק. 1-0 לצהובים, נכון? התבלבלתי קודם. לא, כדרור לא. בכדרור אסור לעבור את הפס, את הרצועה. עומק בנגיעה, עשה גול. יפה, טוב מאוד. בלם שחיפה על השוער שלו, מצוין. אתם רואים, זה בכלל לא המטרה של המשחק, אבל פתאום זה, בגלל שאנחנו עושים משחק, אז ראינו פה משהו שלא קשור למשחק, וזה היתרון במשחקונים שאנחנו עושים. יופי, מדבר עברית? יופי, יפה מאוד. כן, הנה עומק בנגיעה, יפה. אוקיי, ניסיון לדלג רצועה, מצוין. בלם שאומנם הכדור נחטף. כדרור, אסור לעבור, כדרור. אוקיי. עצור לפני שאתה מוציא כדור. סליחה. פעם הייתה לי קואורדינציה יותר טובה. עכשיו, כדי שתהיה מסירה בנגיעה, אנחנו צריכים לדבר על מה? לתת את האופציות לקבל את הכדור, תנועה בלי כדור. שימו לב. מה שמך בלם כאן? עמית, פתח לקבל כדור, עצור רגע, תוריד כדור לרגל. כדי שעמית יקבל כדור, לך 2 מטר אחורה, פותח זווית, ויהיה יכול למסור בנגיעה, חייבת להיות פה תנועה. חנניה, מגן שפותח לקו, קשר, ומי החלוצים בקבוצה הזאת? לך קדימה ליד הבלם. מה אתה עושה כשהבלם שלך מקבל כדור עם זווית? חכה, בזמן עושה תנועה כדי לתת אופציה. כל אלה צריכים לנוע, אחרת הוא לא יוכל למסור בנגיעה. בסדר? ממשיכים את המשחק רגיל, אני רוצה לראות מצדכם יותר תנועה בלי כדור. בקו שני, קישור, וקו קדמי, התקפה. שחק. כן, יפה. יש כאן כאלה שנשארים פה, כדור זז. מעברים, לא לשכוח. תן לו אופציה, בוא לקבל. ליאם, זה לא מסירה שהוא יכול להמשיך איתה. אתה צריך לתת לו מסירה נוחה. המסירה, למי שאמור למסור את העומק, חייבת להיות מסירה טובה ונוחה. יפה.
עומק, מקו ראשון, תצטרף. אוקיי, מה שדיברנו קודם, שימו לב, חבר'ה, שחקנים ומאמנים. כדי שהחבר שלי שהוא בלם פה, במשחק הרי יבוא מולי בלם, נכון? בדרך כלל הבלם השני יהיה פנוי. כדי שהוא יוכל למסור את הכדור כמו שצריך, א', מדרגה אחורה קצת, יש פה פס, זהו, זווית נכונה, מבט לפני שאתה מוסר, ומה שאני צריך למסור לו זה מסירה נוחה. כזאת שהוא רק יבוא קדימה צעד וייתן את הכדור בנגיעה. בסדר? חבר'ה, הבנו? הלאה, קדימה. שחק. יאללה, כתומים, תחזרו למשחק. יפה. כן. שימו לב לשיפור. באחריות אני אומר לכם, מי שעוד לא עשה את המשחק הזה ויעשה אותו, יראה שיפור. בתוך 5 עד 10 דקות, באימון השני הוא יראה שיפור גדול, ולאט לאט זה יתחיל להופיע במשחקים, וזאת המטרה שלנו, תזכרו. תלחץ אותו, תלחץ, כתומים, תלחץ, תלחץ, תגיב. חנניה, עומק בנגיעה, להיזהר שם עם הגליצ'ים. זה היה יפה, רק זה לא היה בנגיעה. כן, כן. אני צריך 3 שלישים עכשיו. בסדר, תתחיל לסמן. ככה. 1, 2, 3. בסדר? אז זה טיפה. מה החצי? אתה צריך 3 שלישים. לא, מהשער הזה. אוקיי. מהשער הזה. 3 שלישים. בסדר? הבנת איך? כן. אתה יכול, אל תעשה מלא. תעשה... זה 4? רצועה בשתי כיפות. זה 4? אני יודע. לא. 1, תקשיב. אוקיי. 1, 2, 3. 3 רצועות. בסדר? אוקיי, לפני שאנחנו מסיימים, תסתכלו איך כבר אתם רואים את הרמת הראש, את פתיחת הזווית. אוקיי, זה כדור עובר. משוער, תוציא משוער! שחק מהשוער! כל הזמן לייצר מעברים, שינויי מיקום בהוצאת הכדור, כדי שיגיבו ויביאו את זה לתודעה שלהם. ענניה, אחרי המחמאות שקיבלת, התפקשש לך. יותר מדי נגיעות, כדור עובר, כדור כתום. שימו לב כבר למבטים, ראיתם את הבלם לפני שקיבל את... הבלם לפני שקיבל את הכדור הרים את הראש. הקשר ניסה, לא תמיד זה מצליח, אבל הם מנסים את העומק בנגיעה. ללמד את הזוויות, מגן שנמצא פה, אם אני מגן ימני. והבלם, הנה, תסתכלו, יפה, פתיחת זווית. כן, זווית נכונה, יפה. הנה הדאבל פאס, שזה עומק בנגיעה. יפה, כתומים, ניסיון טוב. עצור! עצור, כדורים בשערים, קחו אוויר, דקה. קחו אוויר, אפשר מים, אפשר לתת להם מים. דקה, אני רוצה לסכם את המשחק הזה. משחק חשוב ביותר. סתם הסתכלתי באופן אקראי בסוף השבוע, כשהתאפשר לי על משחקים. בהרבה מאוד משחקים יש גולים שאו הבישול או מסירת עומק לפני כן מגיע מעומק בנגיעה. זה בכל תפקיד במגרש, אמרתי לכם, הבלם שמוסר לקשרים או למגן, זה זוויות נכונות, זה התמצאות במרחב, ובמשחק הזה גם יש המון מחשבה. פרט לעומק בנגיעה, יש המון מחשבה, הם צריכים לראות את הרצועות. שוב, עקומת למידה פנטסטית במשחק הזה. ככל שהשחקנים שלכם יותר מיומנים ויותר טובים, אתם תראו שיפור. כמובן שאפשר לשחק עם כמות השחקנים, אפשר לשחק על שטח יותר קטן, עם פחות רצועות, אבל העיקר שהרעיון והמחשבה יישארו. תוך כדי המשחק הזה, אני חוזר לנושא הכללי, במקרו, משחקים, תוך כדי זה ראינו עוד דברים שלא קשורים למטרה של המשחק ולהגבלה, אלא לדברים אחרים שקשורים לכדורגל, ודיברנו עליהם, ולכן דרך המשחקים אפשר לעשות את הדברים האלה, וזה משחק שכפי שאמרתי לכם, אני עושה אותו המון, ורואים תוצאות,
אצל שחקנים שמשתמשים בזה. המשחק הבא שאנחנו עוברים לשחק הוא בעזרתו האדיבה של חן שעוזר לי, חן עבדו, מאמן השוערים הפנטסטי והמסור. חילקנו, חן חילק את המגרש לשלוש רצועות, אוקיי? שוער, אתם ממשיכים לשחק, מוציא כדור, כאשר קבוצה שמבקיעה שער, קבוצה, חבר'ה, צהובים, לאן אתם תוקפים? לשם. אם הצהובים מכניסים גול, הם חייבים להיות בשני השלישים של המגרש הזה. צמצום מרחקים, יציאה קדימה. אפשר לעשות את זה עם אמצע מגרש, בסדר? אותו דבר. המטרה היא לצמצם מרחקים, להוציא את ההגנה קדימה. שחק, 3 נגיעות בכדור. לא, אין. שאלה טובה. אין עומק בנגיעה. העומק יכול להיות חופשי, אבל שימו לב, אם אתם תכניסו גול ממהלך שהבישול שלו או מסירת המפתח לפני כן יהיו בנגיעה, אתם תקבלו 2 נקודות. בסדר? שאלה מצוינת. אתה רואה? השתפרנו. הלאה. יפה העומק בנגיעה. אהבתי. תגיב, איבדת כדור, לא נורא. בלם, תחזור להגנה, לא נורא איבוד, לא נורא. בראבו, מעולה. יופי של ביטה. הלאה, שחק. הלאה, תעבירו צעד, לא להיות יותר מדי באותו זמן. אם אתה מאבד כדור, בסדר? תגיב. לא משנה, שמו אותך בלם? תעשה את זה הכי טוב, חמוד. זה יעזור לך, תאמין לי. הלאה. שחק. מרחקים. אוטומטית ההגנה לוחצת גבוה כדי לצמצם את המרחקים. ברגע שהם יודעים שזו ההגבלה של המשחק. הגנה, לא לשכוח לצאת קדימה, אתם חייבים לעבור פה את הקו. אוקיי, את המשחק הזה נתתי לכם בקצרה כדי לראות עם הסימון של המגרש מה אנחנו יכולים לעשות. אפשר לעשות זה גם כשאנחנו מסמנים את האמצע. גול נחשב רק אם עוברים את האמצע, לצמצם מרחקים, ואותו דבר עם התקפה. זאת אומרת, התקפה שחייבת לחזור, אחרת השער שהם סופגים ייחשב ל2. שימו לב מה שאתם עושים עכשיו. עכשיו אנחנו עוברים למשחק של 3 שלישים. תכף אני אסביר למאמנים איך עושים את זה. כאן זה רק לצורך ההדגמה. רביעיית הגנה פה בשליש הזה, ושני חלוצים. רביעיית קשרים, צהובים פה, כתובים פה, בשליש הזה. ופה רביעיית הגנה, ושני חלוצים צהובים. קדימה, בואו לכאן. עכשיו שימו לב, שחקני הגנה. מ4 שחקני הגנה, 1 יכול לעבור לקישור, כן? מהשליש המרכזי להתקפה יכולים להצטרף 2. בסדר? לשים לב, פרט ל1 מההגנה לקישור ו2 מהקישור להתקפה, השאר לא יכולים לעבור. אותו דבר שחקני ההתקפה. אתם, שחקני ההתקפה לא חוזרים, אתם כן עושים הגנה על שחקני הגנה שמניעים כדור. בסדר? מה? אתה יכול למסור, אתה לא יכול לעבור. המסירה, בשלב הזה, המסירה היא דרך הקישור. שאלה טובה, ההגנה מניעה את הכדור דרך הקישור. בואו נבנה משחק מסודר, בילדאפ, לא כדורים ארוכים. בשלב הראשון הם לא יכולים למסור מרצועה 1 לרצועה 3.
אסור לך, שים לב, שער באמצע. קשרים להישאר באמצע. 4 נגד 2, תניעו כדור, כתומים, אתם לוחצים אותם. הלאה, לא לעבור, אסור לך להיכנס. שער פה, קח פה שחקנים. שני שחקני ההתקפה אמורים לעשות הגנה, לנסות למנוע משחקני ההגנה, למסור כדור. בסדר, אחד יכול לעבור, אחד יכול להצטרף. הצטרפתם יותר מדי. שימו לב, מבטים, לא להצטרף יותר מדי שחקנים. קח את הרצועה הזאת, 3 צעדים, תרחיב את האמצע. 3 צעדים לשם, כן. בסדר? גש רגע, שים את הכיפה הזאת, שים את הכיפה הזאת בקו של אלה. שים שם את הכיפה הזאת בקו של אלה, כיפה אחורה. יופי של כדור עומק, מה עם ההצטרפות? שניים מצטרפים, אתם 5. עצור. כתומים, הייתם 5, אתם יכולים להיות רק 4, חזור אחורה. עצור רגע, עצור. עכשיו שימו לב, עוד וריאציה במשחק הזה. דבר ראשון, הגדלנו את הרצועה המרכזית של הקשרים כדי שיוכלו להניע כדור. מה שאנחנו עושים עכשיו, צהוב, אחד משחקני הגנה, כנס לקישור, וכתום, כנס לקישור. אני מזכיר לכם, תקשיבו, גם השחקנים כאן וגם המאמנים. שחקן הגנה אחד מההגנה יכול להצטרף לקישור כדי להיות יתרון מספרי. המטרה היא לשחק מסודר דרך הרצועה המרכזית. 2 יכולים להצטרף מהקישור להתקפה. לשים לב לנושא ההצטרפות. הרבה פעמים שחקנים מסתכלים מה עושים שחקני התקפה במקום להצטרף מקו שני, שאתם יודעים כמה זה משמעותי. בנוסף, תודה על השקט, תודה רבה, גם לי קשה, בואו נתרכז. בנוסף, מה שאני עושה עכשיו, כדי לייצר משחק מהיר ומעברים מהירים, או משחק מסודר, אנחנו נגיד ככה, בשליש המרכזי, אתם יכולים לעבור אחרי 3 מסירות להתקפה. אם עשיתם מעל 3, חייבים לעשות 6 מסירות, ורק אחרי זה לעבור. הבנתם? כן? באמצע, עד 3 מסירות, או מעל 6. קדימה, שחק. בואו נראה את מידת ההבנה, ואת ההבדלים בין מעבר מהיר. עכשיו יש 3 שחקני הגנה, 2 חלוצים שלוחצים אותם. ולא לוותר לחלוצים, שיעשו הגנה וילחצו את השחקנים. עצור! שוער מפה מתחיל! עצור רגע, עצור! אין חובה לתת... שנייה. חבר'ה, אין חובה למסור את העומק בנגיעה. בסדר? זה לא המשחק הקודם, שימו לב. אם אפשר זה טוב, אבל לא חייבים. שחק. הלאה, 2 חלוצים, תלחצו את שחקני ההגנה פה. לא לעזוב אותם. בואו נקבל, קשרים. עשו תנועה לבקש כדור. עצור. אמרנו, דרך הקישור. בשלב הבא אפשר לתת את האפשרות של מעבר מרצועה 1 ל-3. כרגע אנחנו רוצים לעודד בילדאפ מסודר דרך הקישור. את המסירה חפשו לתת לאחד משחקני הקישור. אחד מהכתומים יכול להיכנס לכאן, כמו אחד מהצהובים אחרי זה. שחק. כן, זה טוב. הלאה, בוא לקבל. מי נכנס לפה? תחליף צד. כן, 2. אוקיי, זה עד 3, זה בסדר, עברתם יפה. זה התקפה מהירה עם מעבר מהיר, פחות מ3 מסירות.
טוב הניסיון. חזור להגנה במהירות. כמה הצטרפתם? לשים לב. כשאתה אומר להם כמה יכולים להצטרף, מחייב אותם להרים את הראש ולהסתכל. הרמת הראש זה לא רק כדי לספור כמה שחקנים הצטרפו, זה גם כדי לראות לאן להצטרף. אם חלוץ אחד הלך לקצר, אני בא לרחוק. שחק. מצוין. יפה, זה היה עומק בנגיעה. יופי של מסירה. הלאה, זה אחד, רצועה מרכזית. כן, אתה יכול ללכת קדימה. הלאה, הרים ראש, שחרר כדור. ותלחצו בעיבוד, לחץ בעיבוד, בדיוק. מצוין הלחץ, יופי. שחק, 1, 2, 3. כן, זה היה טוב. יפה, מגן. הלאה, כן, יפה. זה 2, 3. חדש. אם הם יעברו את ה3, הם חייבים להניע פה עוד מסירות. חבר'ה, להיות 3 צהובים, להיות 3 בהגנה. מצוין, בראבו, יאב, יפה. חבר'ה, מי שלא יודע, יאב הוא שמאלי, הכניס גול ברגל ימין, כפיים. יפה. לעודד את המעבר המהיר, את החיפוש של השער, מצוין. שניים לוחצים פה. אתה בקישור, רק 2 חלוצים. הלאה. יאב, הפעם היה מצב למסור, יאב. הלאה, 3, לא 4, אתם 4 שחקני הגנה, חבר'ה, להרים את הראש. 1, 2, מצוין, 3. הלאה, 1, 2, 3, 4, חייבים לעשות 6, 5. יופי, 6. עכשיו הם יוכלו לעבור או להמשיך להניע בסבלנות, זה החלטה שלהם. חזרו אחורה, בסדר. הלאה, בוא לקבל. כן, טוב יאב, 1 2, כן, 3, מעולה, זווית, נגיעה, בראבו, 4. לא נורא, תביא כדור חזרה, יפה. הלאה. ברור ההבדל הזה בין המעבר המהיר קדימה או הנעה סבלנית באמצע. 1, 2, 3, נגיעה, מצוין. זה הוטמע בהם כבר מהמשחק הקודם. זה היה 3, לא ראיתי אם זה היה בסדר במסגרת המגבלות. צור, כמה אתם בהתקפה? 2, 4, 6. במשחקונים האלה הם צריכים להרים את הראש. זה שהצטרפו 6 שחקנים להתקפה, זה אומר שהם לא הרימו את הראש ולא הסתכלו ולא אמרו לעצמם, יש כבר 4, אני לא יכול להיכנס, או נכנסתי, אני חוזר מהר אחורה. כרגע, בגלל הזמן הקצר שעשינו את זה, לא ראינו עקומת למידה בקטע הזה, אבל תאמינו לי שאם המשחק הזה נמשך עוד 10 דקות, הם היו מבינים, מפנימים את זה. אז יש כאן את כל האלמנטים שדיברתי איתכם עליהם. לפני שאני עובר לשלב הבא, כמובן שבכל המשחקונים האלה, אתה יודע בדיוק מה עקרונות המשחק שאתה מטמיע בקבוצה ובשחקנים, ומדבר עליהם בלי קשר למטרות ולהגבלות של המשחק. אוקיי? זה כל נושא הנעת הכדור שדיברנו, ההצטרפות, התקפת המשולש למשל, המסירות בין 2 שחקנים כשכדור הולך לשחקן השלישי, לחץ בעיבוד כדור שעליו דיברנו, רס דיפנס שלא דיברנו עליו, שזה התארגנות ההגנה בזמן ההתקפה, והמשחק הזה של 3 שלישים הוא פנטסטי, ל3 שחקני הגנה להתארגן בשמירה על 2 החלוצים, ונושאים נוספים שלבחירתכם ולהחלטתכם, תלוי בפילוסופיית המשחק שלכם או של המחלקה, כמובן תלוי בגילאים, ותלוי האם יש מנהל מקצועי שמתווה את הדרך הזאת, או אתה מאמן עצמאי ואתה מכתיב את הדברים האלה. חבר'ה, משחקים פה 5 נגד 5, עם 2 תומכים בצדדים, תומך שם, תומך כאן, בסדר? 2 תומכים פה, כל קבוצה יש 7, 5 נגד 5 משחקים, 2 תומכים בצדדים. אתם משחקים פה 3 נגד 3, כן? 3 נגד 3, חופשי, 4 שערים.
צהובים, בואו לכאן, יאב, בואו לכאן. אתם תוקפים מהשני השערים האלה לשני השערים כאן. בסדר? כדור אחד משחקים עכשיו. אוקיי? שחקו, נגיעות חופשי. תכף אני אתערב במשחק שלכם. שם אפשר להתחיל, נגיעות חופשי. חיים, אפשר להתחיל נגיעות חופשי. שחק? כן, תתחילו. אוקיי. שחק, חופשי, המטרה גולים. וכל מה שלמדנו קודם. עכשיו, תראו. סירקנו קודם משחקים גדולים יותר, שערים גדולים, מטרות אחרות. תכף נצלול לתוך מה שאפשר לעשות בשטחים קטנים יותר. ואני אדבר גם על הנושא של הגילאים. אוקיי? משחקוני לחץ שם, משחקים 5 נגד 5. אם תומכים זה שינוי מצב. אוקיי, עצור רגע. שימו לב, חיים, אתם, חבר'ה, שמה, חיים, תמשיכו לשחק עם שני תומכים בנגיעה. אתם ממשיכים שם. תשתדלו להתמקד במה שאני מדבר איתם פה, הם ימשיכו לשחק. כתומים, תן לי כדור. עכשיו, לטובת המאמנים שעובדים בגילאים הצעירים יותר, ראיתי פה מאמני בוגרים, נוער, הנושאים האלה שאני מדבר עליהם קצת פחות, אבל גם אפשר לגעת בהם. אוקיי, יאב, כדור ברגל. 3 השחקנים עכשיו, איך אתם מסתדרים מבחינה הגנתית? תראו לי איך אתם מסתדרים. אנחנו במשחק של 4 שערים קטנים. מי אמר מבנתי? יפה, גדול. אבל זה לא רלוונטי כאן, מכיוון שפה אתה צריך ללחוץ אותו. מה אתה צריך לסגור? אתה דרך לשער. הסתכלת אחורה שאתה סוגר קו מסירה? מצוין. איפה אתם עומדים? שניכם? אם הוא עומד פה קו ראשון לוחץ, יפה, מצוין. אתה פה. אוקיי? זה נקרא הגנת שני קווים. מבנה T זה אם, תן לו מסירה באמצע, בוא אחורה, עצור, בוא לכאן, צא מולו. אז אמרת מבנה T, יפה, איך קוראים לך? עמית אמר מבנה T של ההגנה, למרות שאתה קשר, אתה רואה? אתה יכול לשחק שני תפקידים. תן חיוך, גדול. עכשיו, המבנה T, מה זה הגנת שני קווים? תמיד חיוך, בסדר? תן כיף. מבנה T, אתה לוחץ אותו, שניכם, קבץ לאמצע, בוא לאמצע, עצור, אוקיי? הגנת שני קווים, מבנה T, בסדר? דרך משחק של 4 שערים קטנים, עוצרים, מסבירים את זה, לך הלאה. יפה, בדיוק. 1 לוחץ, 2 מאחורה. מה עם הדיבורים והתקשורת ביניכם? אוקיי, עצרנו בנושא של הגנה. אתם ממשיכים. מעכשיו המבט על שחקני הגנה והשני קווים, מבנה T, סגירת קו מסירה, מבט אחורה על השער, כי במשחק יהיה לו שחקן בגב, אוקיי? אתם פה ממשיכים. אוקיי, עצור כאן, עצור. עצור. להחליף את הג'וקרים, את התומכים. להחליף את התומכים. אוקיי, עכשיו, במשחק שאנחנו עושים כאן 5 נגד 5, לא הצגתי להם, נתתי לשחק משחק חופשי. כמובן שאנחנו רואים שם אופי, הגנה, כל הדברים האלה הבסיסיים. מעבר לזה, בואו נעבור עכשיו לשמירות אישיות, בסדר? כל שחקן לוקח שחקן אישית, יכול לקחת את הכדור רק לשחקן שהוא שומר עליו. שחק, הלאה. שם יש משחק שמירות אישיות, קצת אחריות שבתפקיד, כולם חייבים לעשות הגנה, מי שהשחקן שלו מכניס גול, אתם יכולים לתת לו איזה עונש עיתולי קטן או משהו כזה, אבל כשהם משחקים 5 נגד 5, יש הרבה שחושבים שהם לא צריכים לעשות הגנה. אז בואו נלמד אותם שכן. אתם ממשיכים, עצור פה, עצור. דיברנו כאן על הגנה, ויש עוד דברים לדבר, זמננו קצר, חן מאיץ בי, ולכן אני אקצר. עכשיו אני אדבר על ההתקפה, בסדר? כתומים, אתם עשיתם קודם הגנה, עכשיו התקפה. בסדר? מה האופציות שלכם בהתקפה? איזה צירופים אתם יכולים לעשות פה?
דאבל פס, מעולה, מה עוד? מה? מסירת עומק, מה עוד? עקיפה, מעולה, 1 על 1. חבר'ה, את כל הדברים האלה אני רוצה לראות עכשיו התקפית. בסדר? 1 על 1, עקיפה עוד לא ראיתי כאן, ניצול יתרון מספרי, העברת צד, יאללה, שחק. שחק, כדור נכנס, אפשר עוד כדורים פה? חן, 2 דקות אני אסיים. אתם ממשיכים? עצור. שימו לב, עצור. היה פה משחק של שמירות אישיות, עכשיו הם יעברו לשחק נגיעה בכדור. אפשר להשתמש בתומך, נגיעה בכדור, כאשר, שימו לב, אם הצהובים עשו 4 מסירות והכניסו גול, מקבלים 4 נקודות. בסדר? רק בחטיפת כדור מותר 2 נגיעות. אם עשית אחרי 3 מסירות, קיבלת 3 נקודות. גול שווה כמספר המסירות. הלאה, אתם ממשיכים ואתם ממשיכים. נגיעה בכדור, זה כדור עובר. כדור עובר, מי שנוגע פעמיים זה כדור עובר. שחק פה. הלאה, קוף אותו. דיברת איתי על עקיפה. תן לו עקיפה. טוב מאוד החילופי מקום. מצוין, צהובים, חילופי מקום, בראבו, עקיפה. יופי, רק שחקו גם לעומק. שיחקתם רוחב, גדול, יאב. מה? תן גול. יש לך נשמה של בלם, נכון? יאב, יופי העומק. צור. משחק התקפה מצוין של הצהובים, עקיפות, חילופי מקום, מסירת עומק, רק דבר אחד היה חסר, מה? גולים. מה התוצאה? צהובים מובילים 2-1? כתומים אומרים 3-3, אין הבדל גדול. פה צריך שופט, כולל ור. שחק. מה יש לנו פה בנגיעה בכדור? יש גולים? צור. יש גולים? אוקיי, לסיכום, חבר'ה. משחקונים. השחקנים אוהבים את זה, הם עושים הרבה תנועה, הם נוגעים הרבה בכדור, יש הרבה גולים, יש מפסידים ומנצחים, תעשו התערבויות, אתם תראו את האופי של השחקנים מתפתח דרך המשחקים האלה, חשיבה, קבלת החלטות, התמצאות במרחב, הרמת ראש, כל הדברים האלה, בנוסף לכל האלמנטים שדיברנו כאן, הנעת כדור, החלפת צד, תכנון הנעת הכדור, עומק בנגיעה, הצטרפות, בילדאפ, משחק סבלני לעומת מעברים והצטרפות, מעברים מהירים. ועד כאן מה שהיה לי להעביר לכם. מקווה שנהנתם, מקווה שלמדתם. תודה רבה על שיתוף הפעולה, ותודה לאמיר ולצוות על הארגון.